חז"ל בפרקי אבות אומרים, אל תהי בז לכל אדם ואל תהי מפליג לכל דבר, שאין לך אדם שאין לו שעה ואין לך דבר שאין לו מקום. אל תהי בז לכל אדם, כלומר כל אדם, לא חשוב באיזה מעמד הוא נמצא. אתה רואה אותו חיצונית, נראה לא טוב, לא מרשים בכלל, במעמד ירוד ואתה במעמד גבוה, אל תהי בז לכל אדם. תדע לתת לכל אדם את הכבוד המגיע לו, להתייחס אליו בתור בן אדם. מצד הבצלם אלוקים זה פשוט. אבל חז"ל מוסיפים, תדע שגם אין לך אדם שאין לו שעה. כלומר, גם אם בשעה הזו אתה רואה אותו שאתה מעליו, אתה לא צריך אותו בכלל. אבל אין לך אדם שאין לו שעה שבה הוא נמצא במקום של גדולה. שעה שדווקא ייתכן מאוד שאתה תצטרך אותו. ואם תזלזל בו עכשיו, אתה לא יכול לדעת ברגע של מבחן מה יהיה. ואין לך דבר שאין לו מקום. כלומר, גם כלפי בני אדם, גם כלפי כל דבר, חז"ל אומרים, תן לו את המשקל הראוי לו. מספרים על דרך המשל, היה שיח של ורדים שצמח במעבה הג'ונגל באיזה מדינה נידחת, ולידו צמח איזה שיח קוצני כזה, קקטוס, סוג של סברס כזה. והוורד תמיד היה לועג לו בפני כולם, בפני כל הצמחים האחרים. כמה הוא בשרני ושמן וקוצני ואין לו שום יופי. והוא, גם יש לו קוצים, גם לי יש חסרונות, הוא אומר, אבל אין מה להשוות בכלל. כמה אני חשוב וכמה אני יפה וכמה אני נכבד ומרשים. כך במשך כל ימות החורף היה צוחק ולועג ובז לו. והנה הגיע הקיץ, באזורים החמים, החמה יוצאת מנרתיקה, מייבשת את כל הסביבה. השיח הזה של הורדים מרגיש שהוא עומד לקבוע למוות. חם לו מאוד, אין טיפת מים בכל הסביבה. הוא רואה שציפורים נוחתות על הקקטוס הבשרני והשמן הזה, ויונקות ממנו נוזלים, יש לו שפע של נוזלים, לא רק שיש לו בשביל עצמו, גם יכול לתת לאחרים. השיח של הורדים התחיל לבכות ולהתחנן לציפורים, תעזרו לי. אמרו לו, תבקש רשות, נביא לך. אני מתבייש ממנו. לא מסוגל אחרי כל מה שלעגתי לו. אבל אותו קקטוס היה טוב לב, ככה על פי המשל, ואדרבה נתן לו מהשפע שלו והחיה אותו. אז אומרים על דרך המשל, כמה אדם צריך להיזהר, גם כשאתה מרגיש שעכשיו הכל בסדר, ואתה היפה והנחמד והעשיר, ויש לך הכל, וכולם צריכים אותך, ומשבחים אותך ומתפעלים, אל תתגאה ואל תתנסה. אותו שאתה צוחק עליו, לועג לו עכשיו, ייתכן שאתה תפגוש אותו באיזה צומת דרכים בחיים, כשדווקא אתה תהיה זקוק לו, ובלעדיו לא תוכל אפילו לנשום, לא תוכל להסתדר. ואז, אדרבה, תראה כמה יש לו את הטוב לב, וכמה הוא מבליג, ומוכל וסולח. אבל האמת שהאדם לא צריך לעשות טוב לאחרים רק מתוך הפחד שאולי פעם אני אצטרך את האדם הזה. אלא לצאת מנקודת המוצא שהקדוש ברוך הוא ברא אותך, נתן לך את המעלות שיש בך. אין אדם שאין בו חסרונות, וגם אם אתה מרגיש שאחרי כל החסרונות, המעלות שלך הן מעל כולם, אבל תמיד תודה לשם על הטוב שהוא נתן לך, תמיד צריך לדעת להודות על העבר, לבקש את חסדי השם גם על העתיד, שחסדו לא ימוש מאיתנו וימשיך לתת לנו טוב, ואף פעם לא ללעוג לאחרים. כל אדם, הקדוש ברוך הוא ברא אותו בצלם אלוקים, עם הייעוד שלו, עם התפקיד שלו, קיבל את הכלים הכי מתאימים. יש אדם צריך מבנה גוף כזה, כי זה, את זה הוא צריך לתיקון שלו בגלגול הזה. זה צריך שיהיה לו חס שלום איזה מום מסוים, כי את זה הוא צריך לתיקון הזה. לא בגלל שמשהו אצלו עכשיו אתה יכול להרגיש שאתה מעליו. בורא עולם ברא אותו כך לטובתו. זה יש לו כסף או הוא אין לו כסף, יש לו IQ יותר גבוה, הוא חסר דעת. כל זה לפי חשבונות של בורא עולם, לפי המערכת הכללית. כמו שבכל מכונה רצינית, כל מפעל רציני, אתה רואה שיש ברגים, יש חלקים שונים, יש מערכות שנראות יותר מתוחכמות, יש פחות, אבל יחד הכל יוצר את היופי ואת המיוחדות ואת המפעל שמגיע למקסימום שהוא צריך לפעול. כך גם בעולם, הקדוש ברוך הוא ברא פרטים שונים, מערכות שונות, בני אדם שונים, כשכולם יחד הופכים להיות תמונה אחת נפלאה של התכלית האלוקית, להביא את העולם
לקראת הייעוד, לקראת ההגשמה באחרית הימים. אבל בכל זאת חז"ל הוסיפו גם את העניין הזה לתת לאדם תמריץ. אמרו לו, גם אם אתה עכשיו מרגיש שמבחינה רוחנית אתה לא במצב שאתה יכול להתבונן באמת הזאת, אבל לפחות תדע שגם מההיבט של השיקול האישי שלך, אל תהי בז לכל אדם. אל תבזה, אל תשפיל, שאין לך אדם שאין לו שעה. כל אדם יש את הזמן שבו דווקא הוא נמצא במקום גבוה ואחרים הם שזקוקים לו. ואם אתה כשנמצא בפסגה יודע להתחשב, יודע לכבד, יודע להעניק, בעת הצורך אתה תראה שמחזירים לך כפל כפליים.